מה שלומכם? ברוכים הבאים לדף היוטיוב, הערוץ יוטיוב החדש שלנו, מעצבים ומכסחים את הבית אקספרס, בהמשך לקבוצות פייסבוק שלנו. אם אתם לא יודעים, יש לנו שלושה קבוצות פייסבוק מרכזיות שבגבותם הערוץ הזה כרגע קיים, מעצבים את הבית אקספרס, מכסחים את הבית אקספרס, הצעצועים של קלוי, וגם ערוץ נוסף בטלגרם למי שלא אוהב את הסלט, מקום אחד מרוכז, הכל במסה של מוצרים, קבוצה שצוברת תאוצה בטלגרם. קיצור, אנחנו בערוץ שלי, אנחנו תוכלו לצפות ולראות את המוצרים שאני מזמין, מזמין כל כך הרבה מוצרים, והחלטתי שאני אפתח ערוץ יוטיוב, אני אראה לכם כל מוצר ומוצר, את הדברים הטובים שלו, הדברים הפחות טובים שלו, קישורים למוצרים האלה שכמובן מפורסמים בקבוצות פייסבוק בהתאמה, אם זה מוצר לחיות מחמד, הוא לא יהיה במקסים של מקסים את הבית, הוא יהיה בצד של משקלוי. אבל כמובן, קישורים למוצרים, המלצות למוצרים, לטובה ולרעה, כל מיני דברים מעניינים, חדשות, אם יש איזה משהו מעודכן, חדש, נעשה גם הגרלות, חלק פרסים לחברים, אז אני מזמין אתכם לעשות לייק כאן בערוץ, לעשות בעצם סאבסקרייב על הערוץ, לעקוב אחרינו ולהיות מעודכנים בפרסומים. וזהו, מכאן אני שולח אתכם לקבוצות פייסבוק שלנו, ללכת, תצטרפו לקבוצות, שם יש כל הזמן פרסומים, כל הזמן מוצרים חדשים ומעניינים עם קופונים שווים ביותר והנחות שחבל לפספס, חבל לקנות במחיר מלא. אפשר לקבל את הכל בהנחה. זהו חברים, אני הייתי איתי. אם יש לכם שאלות, בקשות, מענות, טענות, תוכלו לפנות אליי, אני אשאיר למטה את הכתובת מייל שלי ואת הפייסבוק. מה שתרצו, תוכלו למצוא אותי בכל מקום. וזהו חברים, שיהיה לכם המשכים טוב.